נוראי, הילדה שלהם בגיל ההתבגרות, אבל אני אעזור להם. טלי, אני הגעתי לכאן, אני לא נמצאת. תתנהגו כרגיל, אני רק אסתכל, בסדר? אני מסתכלת מה שקורה פה. אני לא נמצאת פה, טלי. בבקשה, זה תפקידי כאב שירי. אמא! אמא! מה חמודי? איפה החולצת בית ספר שלי? היא בחדר שלך. הנה. לא, חולצת נבחרת, יש לי אימון! מה אתה עושה? מה אתה זורק את כל הכביסה על הרצפה? אולי לא קיבסת אותה? אני קיבסתי אותה בחדר שלך, פלא עם כל הבלאגן הזה. תמשיכי, טלי, תמשיכי. זה נורא ואיום! אתה טובה הנה! אתה תרים, יש לך אימון? מצאתי! יש לך אימון, אני שואלת! כן, כן! חסרת פשרות, טלי, חסרת מה עם השיעורים? מה עם השיעורים? אני אומרת לך, מה עם השיעורים? סיימתי. את כל השיעורים סיימת? תצא עם הכדור ותראה לה. סיימת, אתה שומע אותי? כמעט. נשאר בחשבון, רק 500 תרגילים, אני גומר את הצ'יק-צ'ק. אל תשים עליה, זה מה שאתה צריך. זה מה שסיכמתי עם הבא, זה מה שסיכמתי עם הבא. אל תוותרי, טלי. רגע, זה מה שסיכמתי עם הבא. אתה שומע אותי? מה עם תיק? אני אעשה שאני אחזור! כשתחזור אתה תהיה עייף ורעב. אני אעשה שאני אחזור, נו. נו, מה? תוציא ותגיד לה. אתה תרים את התפיסה מהרצפה מיד, אתה תרים אותה, אתה שומע אותי? אמא, אין לי זמן. תביא לו את הכדור. תביא לי את הכדור, אמא. אתה תביא לי את הכדור? אתה לא מתחצף, אתה שומע אותי, אתה תרים את התפיסה. אמא, תרים אותה. אני אתה מסתדר. תרים אני אותה. רגע, אפשר לדעת מה קורה כאן? היא לקחה לי כדור. אז מה אני לקחה לך את הכדור? זה לא מסביר את ההתנהגות הזאת, סליחה? טוב, סליחה, נו. אני רואה שאתה עם חולצת אימון. לאן אתה הולך? אתה הולך אימון? תביא לי את הכדור. שיעורים סיימת, ידידי? כמעט. גם את זה, גם את זה. שב תקרא ואל תשים אליו. אל תתייחסו אליו. נו, אבא, אל תהיה כזה, נו. אתה קאפי. נו, אל תהיה כזה, אבא, נו, יש לי אימון. תוציא את העצבים. תוציא את העצבים. כן. נו, אבא, נו, יש לי אימון. אני אעשה שאני אחזור, אני אומר לך, אתה לא מאמין לי. קח לה את הכדור. תני לי את הכדור. רונן, למה? איך תעשה שיעורים? אני לא יכול, אני אחר. תעשה שיעורים. תמשיך לדבר. לך לחדר שלך מיד. לא רוצה. צא החוצה, אבי. צא החוצה, אבי, הם שמעו אותך שאמרת לא רוצה. צא החוצה. אני לא אעשה. אני דווקא לא אעשה שיעורים, ודי. אני לא אעשה שיעורים. בכלל. מה זה הבית הזה? זה לא בית, זה בית סוהר. אתם? ההורים שלי? ילדתם אותי במקרה ילדתם אותי. יכולתי מאוד את המקרה הזה. הסיפור השלישי זה על גיל ההתבגרות של ההורים.